תשכח מזה. אם תהיה כפייה, גם אלה שהולכים אנחנו נקרא להם לא ללכת. אם יהיה מהלך מוסכם שהולכים בדרך המלך, יש תהליך, כולם מכירים אותו. הוא תהליך שהתחיל לפני 2 הוא לא היה קודם. עם הרבה מאוד יכולות. אם אתה לא רוצה לעסוק במה שבאמת צריכים לעסוק במדינת ישראל, הדבר הכי פשוט זה לדבר על גיוס של החרדים. עכשיו אני בעד גיוס חרדים. איך? מה הוא? או הגענו לנושא. בכל זאת זה הנושא של אני בעד גיוס של חרדים. עכשיו היו תהליכים... תכף תהיה שאלה. המציאות הזאת שבה אנחנו אתמול במקרה, אנחנו יושבים אחד ליד השני גם בוועדת הכספים. אין לי כוח לזה, אבל זה המצב. ישבנו אתמול בוועדת הכספים, נקלעתי לישיבה לא לי, שהיה דיון על נצח יהודה וכל מיני דברים כאלה, אז נשארתי, בסוף הלכתי. מתברר שבמהלך השנים האחרונות, הגיוס לחילות קרביים של חרדים הולך וגדל כל הזמן, ככה התברר. יושב אלעזר שטרן, אם אני אומר דבר לא נכון, שיכחיש אותי. המציאות היא שמי שלא לומד, משרת. וזה במספרים שהולכים וגדלים. במקרה נקלעתי לשם. אני לא מסכים עם זה, אני לא חלק מהדיון הזה. אני לא שם. זאת הבעיה. אני לא שם. שאני אכחיש לך? רק שנייה. אלעזר שטרן מפריע לי באופן קבוע מאז שהוא נבחר לכנסת. גם לי. המציאות הזאת... שזה נבחרתי. טוב שאמרת את זה עכשיו. פעם אמרת לי אחרת. המציאות הזאת שבה יש תהליך, לא מתערבים בו יותר מדי. הרי אם התהליך הזה היה קורה, והצבא והממשלה היו עושים את זה לפני 10 שנים, לא היינו מגיעים לביטול חוק טל. זאת המציאות. אני אומר את זה כפרשן, אני לא שם. אני נמצא בכנסת כדי להגן על לומדי התורה. האחרים לא עושים את זה, להפך, הם המושמצים כל הזמן. אפשר לחשוב שללמוד תורה זה דבר כזה באופוריה, אנשים חיים באושר, והם יכולים לחיות כמו שהם רוצים. שילמדו מה זה לומד תורה לפני שידברו. אני מבקש שלא יפריעו לי. עם כל הכבוד, מה זה הדבר הזה? המציאות הזאת שבה יותר ויותר, וזו מציאות שהיא קיימת מכיוון שהמדינה בסופו של דבר, לפי טעמי, לא נותנת מספיק לחיילים משוחררים, לא נותנת מספיק לחיילים, אבל בכל זאת יש למי שמשרת בצבא, ומי שהולך לאוניברסיטה, ומי שיש לו את כל ההטבות, הוא חי יותר נורמלי. ומי שלומד בישיבה הוא חי בעוני. יותר ויותר אנשים, זה מה ששמעתי אתמול, זה לא עסק שלי, אבל יותר ויותר אנשים מתגייסים. עכשיו, אם כאן תהיה החלטה, וזאת החלטה פוליטית, אם ההחלטה תהיה שמי שלומד תורה הוא עבריין, אני אגיד לכולם לא להתגייס. גם לאלה שמתגייסים. מה המשמעות של העניין? המשמעות של העניין שמדינת ישראל אומרת לקדוש ברוך הוא, תדע לך, כאן במדינה היהודית, מי שלומד תורה הוא עבריין, אין דבר כזה בשום מקום בעולם. השאלה שלי, הפרופסור פרידמן, היית שר משפטים מעולה, חבל... רוצה את ההגינות, לא רוצה מעבר לזה, בסדר, אנחנו נחיה עם זה, כאן במקום אחר, אבל בסדר. הטרמינולוגיה, מה שאלעזר אומר, גם כן כבר פחות יהיה חשובה. אבל רק תעשי לנו טובה. אנחנו סומכים על ההגינות שלה. אם יש סיכומים אתם תראו. תגיש הסתייגות בבחירת המקום. רק שנייה. ברור לגמרי שלך יש חלק גדול בזה שאנחנו יושבים. יש לנו בעיות קשות. עם כל העניין הזה, בגלל ששום דבר פה לא מרוחנו, גם האמירה הזאת שאדם צריך להפסיק ללמוד תורה וללכת לצבא, היא אמירה קשה מאוד מבחינתנו. אבל אנחנו יושבים פה. הבקשה הנוספת, את אומרת שלא מצביעים, לא מצביעים, תעשי לנו טובה, תגידי אפילו לא בוועדה. יש לכם סיכום? תעשי לי טובה, תגידו לנו, בגלל שאנחנו גם לא יכולים לעמוד מול הציבור שלנו,
ויגידו לנו, איך אמר לי עכשיו איזה עיתונאי חרדי, הוא אמר לי שזה מילה של טייסת, משהו, מה שאת אמרת, היה איזה אמירה. זה לא אני אמרתי. מה? הגינות של טייסים, וזה לא אני אמרתי. רק חרדים שלא מכירים טייסים יכולים להגיד. אבל נניח רגע לעניין הזה. אני אומר ברצינות, אל תשאירו אותנו עם לשון בחוץ. כשאנחנו באים לישיבה, שנדע שיש סיכום, נדע לא לבוא, לא להתבזות. רק תגידי לנו קודם, הגעתם לסיכום, יאיר לפיד איים ראש הממשלה הבא? לא, שהוא פורש מהקואליציה, הוא בסדר, ואתם כמובן, תגידי רק לנו. יש צבא, פתאום תגידי להם, יש סורים, יש טרוריסטים, כאילו שלא תגידי את זה, פתאום הם יופתעו. טוב, סעיף 26, רגע זה מגפני. לא הבנו, החוק מדבר על מכסות, ויש מכסה שמדברת בשנת 2017, אם וכאשר הכלב או הפריץ ימות, לא משנה, אנחנו כבר לא מדברים על מה שיקרה בעוד 4 שנים. אנחנו מדברים על מספרים שבסופו של דבר אפשר לומר שהציבור החרדי יעמוד בהם. אני לא יכול עכשיו להתחייב מה יהיה בשנת 2017, אבל הציבור החרדי הולך לעמוד באותם מספרים. סביר להניח שהציבור החרדי יעמוד במספרים. נקבע בכל זאת מכסה שמדברת בשנת 2017 על 5,200 איש, שזה מכסה שלו. מתוך כמה? זה לא משנה כרגע מתוך כמה. מתוך כמה. בפעם ראשונה שבתולדות המדינה נקבע איזושהי מכסה. עד היום כל הציבור החרדי לא יוצא מן הכלל, היה בעצם תורתו אומנותו ישב ולמד. באו עכשיו והפכו את הקערה על פי, זאת אומרת, באו ואמרו, יש מכסה שהציבור החרדי צריך למלות אותה. היות ואנחנו יוצאים מתוך נקודת הנחה שהציבור החרדי יעמוד בה, אז אין לחוק הזה משמעות מעשית מי יודע מה. כן, אבל זו... הרב מרדכי בלוי, יושב ראש משמרת הקודש והחינוך, מאות אלפי בני אדם מגיעים היום לירושלים כדי למחות נגד חוק הגיוס. מה בעצם המטרה של העצרת הזו מלבד המחאה? תן לי לתקל אותך, אף אחד לא בא למחות, אנחנו לא כועסים על מחיר הקוטג', אנחנו באים פה גם לא להתמודד מול השלטון, כי בכיפופי ידיים השלטון יותר חזק מאיתנו. אנחנו באים פה, כמו שאמרתי מקודם ברעיון שהתקשרו אליי מהניו יורק טיימס, אנחנו באים פה לקחת אנרגיות. בעוד כשעתיים תתחיל כאן תפילת כל נדרי, ובעוד 4 שעות יהיה כאן תפילת נעילה, מוריי ורבותיי. באים מאות אלפי יהודים להתפלל. הבטחת לכולנו, אמרת את זה בסיעת הליכוד, אמרת את זה בתקשורת, אצלי לא תהיה עבירה פלילית על תלמידי ישיבות. לא תהיה, אמרת את זה. לא תהיה עבירה פלילית. זה כבר טיעונים לעונש. הנושא הזה, שבחוק כתוב שמי שלומד תורה כמו שהיה ברומי, הרי על זה היה הדיון, אני הייתי אצלך. אני הרי חודשים ארוכים לא תקפתי אותך. הותקפתי על ידי ליצמן, למה לא עשיתי את זה? ואני מודה שהוא צדק. אני ישבתי אצלך. אני אמרתי לגדולי התורה, כמובן לא פרסמתי כלום בחוץ, אמרתי, ראש הממשלה אומר שלא יהיה סנקציות פליליות, זה הצהרה, זה בכלל לא משנה אם ילכו לכלא או לא. חוץ מרומי, ששם זה היה עבירה פלילית. היום, מה יגידו ההורים שלך? מה יגידו הסבים שלך? שאצלך עבר חוק שאומר שמי שלומד תורה הוא עבריין. אנחנו לא נלך איתך יותר. תודה רבה. תלמיד ישיבה אחד שכנראה הצליח לכופף את הצבא? כן, הצליח, הוא לא הראשון אגב. אליהו כהן, בחור ישיבה, עוד בחור ישיבה שלא התייצב לצווי המיון שהוא קיבל מצה"ל. הוא נעצר בשבוע שעבר לפני כ5 ימים, נשפט ל20 יום בכלא. אממה, אנחנו ערב ליל הסדר, הוא משתחרר, הוא עוד לא ריצה את 20 הימים הללו, אבל הוא משתחרר אחרי שורה ארוכה של הפגנות אלימות מאוד בבני ברק, בירושלים, בעוד שורה ארוכה של מוקדים. הפגנות שאותם גורמים קיצוניים בציבור החרדי שאימו, שאם הוא יוחזק בכלא עוד זמן רב, יהפכו
ימשיכו עוד אלימות יותר. ההפגנות האלה בסופו של דבר חותמות את השירות שלו, את השהות שלו בכלא הצבאי. רשמית אומרים לנו גורמים בצה"ל היום, הסיבה לשחרור היא שהושג הסכם. הצלחנו להסדיר את מעמדו עם עורך דין, שבעצם בא והבטיח לנו שבשנה הקרובה, מתישהו בשנה הקרובה, יוסדר מעמדו. אנחנו יודעים, וברור שמהמהלך הזה גם בצה"ל מבינים שיש כאן רוח גבית ברורה לכל אותם גורמים בציבור החרדי, גורמים קיצוניים שקוראים לא להתייצב לצווי מיון ראשוניים, בטח ובטח שלא להתגייס לצה"ל. בצה"ל אפשר להגיד שפשוט נכנעו לתכתיבים שהיו מעורבים בהם, אנחנו יודעים עד צוואר, גורמים רבניים, גורמים פוליטיים בשבוע האחרון. אם מישהו חשב ו' באייר תשע"ד, רדיו קול חי, דברי יאיר רטינגר, כתב בעיתון הארץ. היו ההצהרות והאיומים וכולי, בסופו של דבר כרגע חלק גדול מהמאבק מתקיים ברחוב, והוא לא מתקיים בפוליטיקה, הוא מתקיים מול הצבא. וכן, הצבא חושש מאוד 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 מקריסת החוק הזה, ולכן הצבא הוא הולך, הוא כרגע עומד על דרך אחת ומתחנן בפני החרדים, רק אל תמודדו לי את העניין הזה, ובשביל זה אנחנו שמענו שבוע שעבר את גדי אגמון מדבר, יש פחד גדול מאוד בצבא. רגע, שאלה אחרונה, רק להעביר עוד פעם. אם הייתי מתייעץ איתך כיועץ אסטרטגי, היית אומר לי להמשיך בקו של ההפגנות בשביל למוטט אולי את הנושא או לעצור? לא, אני חושב אני לא בטוח שההפגנה כשלעצמה עשתה משהו כלפי חוץ. סליחה, זה סרט שאתה מדבר מעצמך. לא, אתה תקשיב למה שאמרתי. אני לא דיברתי על העצרת הראשונה הגדולה. העצרת הראשונה הגדולה, אם אתה שואל אותי, היא הייתה חשובה לצורכי לצרכים פנים חרדים. אתה חושב שאיזשהו בן אדם קורא עיתונים, אדם שהוא חילוני או דתי לאומי, הוא באמת כל כך התרשם מזה? אמר, יפה מאוד, עשו עצרת, לא תרסו פחים. סליחה, הסיפור היה כלפי פנים, אבל דווקא ההצהרות הקטנות של נוער הזנבות, שאתה לא רוצה להגיד את הביטוי הזה, אני חושב שהן מייצרות אפקט שהוא מפתיע אותי בעוצמה שלו. רק שנייה, רק משפט אחד, למה ההפגנה, להתייחס משפט אחד להפגנה, תראו. יש הלכות מפורטות, מה זה שייך? אני לא מבין, זה ארגון חינוכי, הצבא הוא כור היתוך, מה הקשר? כן, אני הבנתי, זה הולך לעוד פיצוץ לקראת הבחירות. אני רק יש לי הצעה אחת. א', זה לא ילך לפיצוץ, בגלל שרוב מוחלט של החרדים, שזה לא הזרם של הרב שמואל אוירבך, יודע שהחוק הזה הוא חוק הגיוני. והנושא הזה, מה שקרה בקדנציה האחרונה עם הגיוס, שאנחנו נהיה חייבים לתקן את זה, ולשנות את זה, ולבטל את זה, אבל יחד עם זה אנחנו נפנה גם לציבורים חילוניים, שאנחנו גם דאגנו להם, וגם הם רוצים את הקרבה שלנו, ואנחנו נרצה שהם גם יצביעו, כפי שזה בא לידי ביטוי. אנחנו כולנו מאוחדים בעניין הזה, אין מחלוקת סביב השולחן הזה. שהוא לא ירד מהכותרות, הרי אין לו מה להציע. המחירי הדירות לא ירדו עם התוכנית הזאת, לא היה בעניין הזה שום שינוי. היה לו את חוק הגיוס, שאגב גם מזה לא יצא כלום. נכון, ויש פה איזושהי אמת, ויש פה איזושהי אידיאולוגיה. לא, פה אמת ולא אידיאולוגיה, לכן אני אומר... הרי בוא נשים את הדברים על השולחן. אין בעיה של גיוס. אתה יודע למה אין בעיה של גיוס? כן. כי כל מה שאז אדון לפיד חוק הגיוס עשה, די התמסמס לו. נגמר הסיפור. היה קבוצות בציבור החסידי שלא התייצבו, כי היה... גם אני חושב להסתייע. כן. אני אמשיך עוד משפט אחד, אבל אני חושב לגמרי מהכיסא. אוקיי. היה להם טענות לא על עצם ההתייצבות, לא הייתה פה עניין אידיאולוגי, אלא ניהול בכל. בא מקומו בשלום. נגמר. דרך אגב, בהערת אגב, היו דברים כאלו כל השנים. תראה, יש דברים שאתה יכול להגיע להסדר איתם בשקט, בנחמדות. יש ישיבת תפרח שעושה את זה כבר הרבה מאוד שנים, בצורה כזאת. יש דברים שאפשר לסדר. אז הבעיה בעצם לא קיימת. הבעיה היא שמה הם קמים בבוקר, בשביל מה? אות הזוי. בשביל מה? היום המצב הוא שסדרנו בעצם למה שהיה קודם. אני מקווה שגם נתקן את החוק בבסיס להסכם הקואליציוני, אבל בא אליי מישהו ואומר, תרשמו את התמונה שלי, שאני משפיע, הסתכלתי על המסך, משפיע.
אם מישהו מעלה בדעתו שהם יכולים לשכנע מישהו, זה פשוט דבר שאי אפשר לתאר אותו. אנחנו פועלים על מנת